תסדל אותי אילנדית? אילנדית, אילנדית. איזה יופי. אני יכול לסדל לו גם מציצה בסוף, אין שום בעיה. רם, איפה האיש שבדקה לך את הביצים פעם? אמרת, זאת שבדקה לך את הביצים, איפה היא? לא, זה הרופאת עור. נו, אז בסדר, גם טובה, מה זה רופאת עור? מה אמר לך, תרים אותם? קוראים לה דוקטור אריאלה אקסטר, יושבת בכנס קיבצים המעוניין. אריאלה אקסטר. ושמעתי שהיא עובדת בלי כפפות גם כן, זה בכלל טוב. היא הסבירה גם לפרידה למה. בואי נתחילה צריכה לחוש, הכפפה היא לא יכולה לחוש. אני הייתי עמומה, רם, מה עם הדיאטיקנית שלך? לא, שהיא בדקה אותו ולא שתתי, היא בדקה אותו עם הידיים, היא בדקה אותו אבל מה? היא ילדה, הכניסה לה משפחה ולאחרה, תגידי, בדקת אותה את זה, את עושה את זה כפפות? נכון? הרומאים הרומנים, משהו, הוא הספיק ללכת אליה. דוד. כי הוא פישל. את מבינה, מירה, היא אמרה להם שעל כל פילה שהם ירדו, היא תיתן להם סיבוב. את מבינה איפה הם נמצאים, מסכנים, הם לא מצליחים לרדת. זה הסיבוב קצר היה. הוא היה קצר, כן. חשבתי שאולי היא עובדת עם כפפות.